הייתי רוצה להתחיל את הכניסה או את הדיון שלנו בפרשה במובן של איזה נושאי עבודה או נושאי תיקון היא פורסת לפנינו בצירוף הזה של הזמנים שנקרא ימי התשלומים, זאת אומרת השבת הזו שמתקרבת אלינו, שיוצאת פרשת נשוא, עם בעצם ההשלמה של הכלי, של הנברא, כלפי מתן תורה. אז אחד הדברים שהזוהר מעלה הם בפרשת נשוא, מ-32 הנתיבים שהוא רוצה להוביל אותנו אל האופן שבו אנחנו רוצים לשאת את הראש, זאת אומרת, את המערכת של המסכים שלנו, של הכוונות שלנו, האופנים שבהם אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו, שזה לאור נאמר, תשומת הלב המרכזית שמופנית אל המושג תשובה. והמושג תשובה, כפי שהזוהר בונה אותו, הוא מתחיל בתשתית של וידוי דברים, או וידוי, שיש בו גם הכרה, זאת אומרת, הוא נפתח בעצם, או אם אנחנו נדייק את זה, מתן התורה או התפשטות המאור הזה פותח בנו שלושה ממדים, שנקרא עבודה בשלושה קווים, כשהווידוי הוא חלק מהשמאל, מההכרה של מה בנו מסוגל או לא מסוגל, מה בנו מעל בהכרה הזו של הבורא, של הנשמה, של הסביבה כולה. והמשל שהוא מביא, זה המשל הראשוני, זה האנשים שמפליגים בספינה, ואחד מהם קודח חור בתוך הספינה, וחברו שואל אותו, והתשובה שלו, של תפיסת המציאות שלו, זה שהוא קודח חור מתחתיו. והתשובה שהוא מקבל כתפיסת מציאות אחרת, הרי אתה מטביע את כולנו. אז אנחנו צריכים להסתכל מה זה הכוח הזה שהזוהר מתייחס אליו כספינה. הספינה בכל הצורות שלה היא הגדרה של החשיבות. זאת אומרת, תפיסת החשיבות ועד כמה, בוא נאמר, הממשות של תפיסת המציאות של האדם בעבודה, של המציאות הרוחנית, תלויה בשיתוף, בשמירה, אם תרצו, על החשיבות, על החשיבות של הבורא בחיינו, על החשיבות של הקבוצה, והחשיבות של כל מה שמוליך אותה. זאת אומרת, שאם אנחנו מדברים על הספינה כחשיבות, זה בעצם מה שמחזיק אותנו, החשיבות הזו מחזיקה אותנו, או מאפשרת לנו לא לטבוע, ולהתקדם ולהתייחס אל המים, אל החסדים, או אל הצורה הגדולה של המלכות, באופן כזה שיש בחשיבות כוח גם שדוחה, שמחזיק אותנו מעל, שמחזיק אותנו במציאות של חיים, ולא נותן לנו לטבוע בתוך המערכת הזו של גם של הגשמיות וגם של הקליפות. אוקיי. אז
זה מה מאפשר לנו חיים. אז בוודאי שכשאנחנו עובדים בכל הזמן לסט, להרים את החשיבות הזו, צורת הפגימה, זאת אומרת, היא, קודם כל היא המעילה, היא כל צורות המעילה באמון, גם באמון של בחיבור הזה. ויותר מזה, יש הכרה מאוד ברורה שככל שאתה בתוך העבודה, זה לא שהרצון לקבל שלך נעשה פחות מאיים. יש לו משקל סגולי יותר גדול, זאת אומרת, תשומת הלב שלך וההכרעה שלך ביחס למה יותר חשוב, איך אני מרגיש בתוך העבודה, מה אני מרגיש כצודק, או זה תמיד יעמיד את האדם העובד אותנו מול השאלה באמת מה יותר חשוב. גם כשכל מערכת ההצדקות הפנימית מצביעה על זה שיש לי מקום לתבוע את האחרים, החשיבות צריכה להכריע גם לגבי אופי החיבור וגם לגבי החשיבות שיכולה להרים את ה... זאת אומרת, שיכולה לנסה או להחשיב את האחר כפרט ואת האחר כקבוצה מעליי. אז אנחנו יכולים לראות שהאופן שבו פרשת נסו מציגה את עצמה כצורך לפני חבורת הזוהר, נקראת האידרא רבה, שבעצם היא האופן שבו החבורה מתכנסת כדי להכריז על עת לעשות, הפרו תורתך. זאת אומרת, עת לעשות זה גם לגלות, והגילוי הראשון שבו האידרא רבה, המושב הגדול, ההתכנסות הזו, שיש לה את הטקס, אם אנחנו מסתכלים על פרשת נסו, שיש בה את הנשיאים שמביאים את המקרבים, את הקורבן לכל שבט, אז אנחנו יכולים לראות שההתכנסות היא בעצם מעין טקס שבו כל אחד מן החברים מתבקש לעשות את ההכנה הפרטית שלו, הפנימית שלו. זאת אומרת, להסתכל על מידת האמונה שלו, על מידת האפשרות שיש בו לעשות ייחוד, זאת אומרת, לחבר את חייו, את כל המרכיבים של חייו, לנקודה הזו של לגרום לגילוי האפשרויות של התיקון, לא רק בעבור עצמו, זה חבורה שמתכנסת כדי למשוך את כל מערך הגילויים בעבור כל הדורות הבאים, אוקיי? עד דור אחרון, כל צורות התיקון. אז זה ההכנה שכל אחד מהם עושה. וכשהם מגיעים לישיבה הגדולה, זאת אומרת שיש בה בעצם יכולת להגדיל את החשיבות גם של ההתכנסות שלהם, גם של מה שזה יכול לאפשר, הם בעצם כולם מניחים את ידיהם, זאת אומרת, הם נותנים, זה נקרא להניח את ידיהם, הם נותנים את הרצונות לקבל שלהם ביד רבי שמעון. זאת אומרת שיש קודם כל וידוי דברים, זאת אומרת, הוידוי של מה התיקונים שהם יכולים לראות בתוך עצמם, מתוך החשיבות שיש להם, זה
הדבקות בתלמיד חכם, שזה רבי שמעון, המסירה, או ההתמסרות, מסירת הרצונות לקבל למקום אחד, אוקיי? והזקיפה של מה שנקרא של האצבעות, שזה נקרא היכול, הקבלה על עצמו, על החבורה, החיבור על עצמו, לעבוד עם כל אור חוכמה שהתפשט בהם, מלמטה למעלה, זה אומר לעבוד עם זה בהשפעה, שזה אנחנו יכולים לומר לתת צדקה לעני. זאת אומרת, לתת לכל אותם נקודות שאין להם מעצמן את האפשרות של החיבור, את האפשרות של ההסתלקות, של היציאה או הנסיעה, נסיעת, אפשר לומר, אותו חלק אלוקה ממעל, שיכול לשאת את עצמו חזרה לשורשו. לפיכך, האידרא רבה נפתחת בהסבר של שבירת הכלים, מה שנקרא של מותם, זה הלשון של הזוהר, מותם, הלשון של המאור, מותם של שבעת המלכים. למה גורם בעצם, למה גורם את השבירה הזו, שעכשיו מגולה בתוך התכנסות הנשמות הזו? היא גורמת בעצם לאפשרות של תיקון קווים, זאת אומרת של עבודה בתיקון של שלושה קווים, של שמאל, הכרת רע, חשיבות וקו אמצע, שהוא חיבור שנושא את החסדים, שם אותם בחשיבות עליונה, מה שמאפשר לצורה החדשה להיוולד, זאת אומרת לצורה שבה גם רצונות לקבל הם שותפים. אוקיי? זאת אומרת שיש לנו אפשרות של תשובה, להשיב, כי מה שקורה בשבירת הכלים זה הסתלקות האורות לשורשם. ההסתלקות של האורות לשורשם וזה שהם משאירים את הרשימה הזו בתוך עולמות ביה, שהם עולמות פרודה, שבהם אנחנו מתעוררים לעבודה, מאפשרת בכלל את הזיכרון הזה, את השמירה. Okay? ולכן אנחנו רואים שהשיא של ספר במדבר שמופיע בפרשת נשוא, שזה ברכת הכהנים, מדבר קודם כל על הברכה הראשונה, שזה ברכה, זאת אומרת, יחברך. יחברך הכוח הזה, השם אלוהיך, וזה האופן שהוא שומר. דרך הרשימות האלה הוא שומר. הוא מאפשר לנו לעבור את הצורות האלה, כדי ליצור בנו ראש מואר, שזה יאר השם פניך. שמהראש הזה כתמיד יתפשט הגוף, למרות שהתפיסה הגשמית היא הפוכה, שהגוף מחזיק, כאילו נושא את הראש. הפרשה הזו בעצם מהפכת את זה, אומר, לא, הראש נושא את הגוף. הוא מושך אותו אל המקום הזה, אל השורש שלו. Okay? זה מאפשר לך לקבל את הכלי הזה, שבעצם על שמו כל ההפכים הנידונים בתוך הפרשה הזו, כמו הגרשוני והמררי, הסוטה והנזיר. כן? ושזה מגיע לברכות, אז גם הברכות נפתחות לשלושה קווים, של יברכך, יאר וישא. שזה האופן שבו נתפס את ה... או נתפס החשיבות נתפסת כמרכז, כיער. זאת אומרת, אז אם אנחנו רואים איך רבי שמעון עורך את התלמידים, הוא נעשה הדעת המחברת, או הכתר בתחתון, זה נקרא הדעת, מקום הזיווג, שמחזיק חוכמה ובינה, ורבי אלעזר לפניו הוא החוכמה, ורבי
האבא שיושב מאחוריו הוא תפקיד הבינה. כמו, הוא מסדר אותם בעצם כמו ברכות הכהנים. זאת אומרת, הסדר הופך להיות גם האפשרות של החיבור, אבל שבחיבור יש את ההסכמה לטמון את עצמי, לזרוע את עצמי, או לטעת את עצמי בתוך ההסתרה שהיא עושה עליי שמירה, שהמאור, כן, שפועל עליי, נותן לי בעצם בסופו של דבר, נושא אותי להיות כלי שנקרא שלום, שזה הכלי היחידי שיכול להחזיק ברכה. זאת אומרת, משום שזה כלי שמחזיק שני הפכים בנושא אחד. זאת אומרת, כדי ששלום אני צריך להבחין קודם בתוך המלחמה של, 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 של זה כנגד זה, כדי באמת להיות מסוגל לבנות חשיבות חדשה, ממשות חדשה. Okay. אז המאבק הזה של להחזיק את הספינה, את החשיבות מעל פני המים, שזה צורות התיקון האפשריות לנו בשיט האלפי שני. כדי שאנחנו באמת נוכל להשלים את את נתינת התורה בקבלתה על ידי הצטברות של כל התיקונים שהופכת את זה מלהיות מה שאנחנו קוראים בשבועות חופת החתן והכלה. אז אנחנו צריכים לראות שווידוי דברים הוא לא רק העניין הזה של שבו אני מסוגל לראות את המעל שלי, אלא זה גם שאני, זה גם צורת יחס שאני מכיר תודה על זה. וידוי דברים הוא בעצם כמו לקרב את המוות. זאת אומרת, זה לקרב את מה שדיברנו עליו בפרשת במדבר, של אם יש בי רצונות שעדיין מחזיקים את השליטה בי, של רצונות לקבל לעצמי, תפיסת מציאות של הגשמיות, אם היא מחזיקה בזה מוגדר בי כמוות. וזה שייך לבידוי דברים, ואת זה אני מביא, ובמידה מסוימת מדביק את חיי ליכולת, שזה נקרא תלמיד חכם או צדיק, ליסוד הזה. ליסוד העבודה, למשהו שהוא מעל הדעת שלי, כדי שיעיר בי את כל הצורות שיאפשרו לי באמת איזשהו כוח או איזשהו כסף, כיסוף שאותו אני יכול להשפיע, שזה נקרא צדקה לעני. Okay. אז זה, נאמר, באופן גס, הקשרים שהמוקד שלהם הוא בעצם התשובה איך להחזיר ה' לגבי ו', זאת אומרת את המלכות, את הרצונות, לחבר אותם לכוח התאום, לתורה, ואיך להחזיר את הו' כשהיא מחוברת לה' להצילות, זאת אומרת לה' הילאה, לאמא הילאה, לבינה שהיא כולה כוח התשובה. כי הכוח המרכזי הזה שואל כל הזמן איך אני יכול להידבק לבורא, להשוות צורה איתו, ועדיין לגרום לו נחת רוח, לאפשר לו להתפשט. אז תשובה היא לא רק פעולה אחת של להשיב את ההל לגבי וב, היא לבנות את כל שם ההוויה, כדי לחבר את שניהם ו... זה הכוח שמלכות נותנת לזרנפין לחבר את עצמו חזרה לשורשו, שזה היוד ה', כן? שהוא בן יה. ואז באמת מתהווה מציאות חדשה, הוויה חדשה, שמאפשרת לנו לשמור או לקיים את החשיבות
שהיא כוח החיות שלנו בתוך ברוחניות, כן, שזה נקרא על פני המים. פה מתאים להסתכל על מה שבעל הסולם אומר על הפרשה הזו, על נסו, שבאמת הצורה שהוא מדבר בכלל על התורה בפרי חכם היא מאוד מאוד מקודדת, מאוד מוצפנת, מאוד רק אחרי שאתה מסתובב שם הרבה שנים אתה יכול להבין את את הקודים, כן? אז הוא מדבר על זה שיש בעצם שלושה תנאים, כן? אלא האמת היא שכל חמדתנו להשיג את השגחתו יתברך, ואיך היא מותאמת אליו, איך אנחנו נוסעים, כן? כי הוא, הטענה של בעל הסולם, שהיא לא בדיוק טענה חבדית, היא די הפוכה, שאיסה, השם פניו אליך, זה תוצאה מייער, אוקיי? הוא אומר שאלה, האמת שכל חמדתנו היא להשיג השגחתו יתברך, איך היא מותאמת אליו? כי יש לו מציאות ושלושה תנאים יש כאן. האפשרות האחת זה להבדיל בין צדיק לרשע. זאת אומרת, להבחין שאני תמיד מרשיע, כי הטבע מוכח לנו שצדקת האיש יועילנו, וזה מתהפך, כן? כי אני צודק בגשמיות הופך להיות אני מרשיע של הרוחניות. התנאי השני זה שהמושגחים ממנו, זאת אומרת, אלה שיש להם הכרה של השגחה, לא יסבלו שום מחסור ודאגה. זאת אומרת, זה היכולת של השגחה פרטית ליצור בתחושה שלא יכול לבוא רע מלמעלה. שאין דבר רע מלמעלה. כן? ושלוש, שזה יוצר ענייה קודם הבקשה, כמו תפילה. שעצם זה שאני מסוגל להתפלל, זה אומר שכבר יש לי ענייה תפילה. זאת אומרת, זה תנאי של, שאני צריך להגיע לעוד הם מדברים ואני אשמע. זאת אומרת, הוא אומר, אכן, כל כלי קבלה המוכן לקבל שפעו יתברך, היא השאיפה והתביעה, ומשחרה ימצאוני. ועל כן, אם ההשגחה הייתה מתוקנת על שלושת התנאים הנ"ל מראש, כן, עדיין לא נעזרו השפלים לטבוע ולשאוף אל גדולות. זאת אומרת, ששלושת התנאים האלה צריכים להיות צורות עבודה בנו. להגיע לזה. לא שזה יהיה כך מראש. אוקיי? אז לכן הוא אומר שאם זה היה כך מראש, עדיין לא נעזרו השפלים לטבוע ולשאוף אל גדולות. כי כל אחד היה מסתפק בהשגותיו, דוגמת החיות והבהמות. ולפיכך, ערב את השגחתו בעדינו באופן שנתפתח ונשאף לגדולות. והתפילה צריכה להיות ייחוד ההשגחה להמשגיח. אוקיי? והיגיעה שבה, שמחשיב הדבר, שזו הספינה החשיבות, ושהתגעגע אחריו, ונשמח לו, זה הצורה שבה הוא מתקשר לנשמתו. אוקיי? אז אלה הם תנאי העבודה. אוקיי? אז אנחנו יכולים לומר ששלושת התנאים האלה, למשל רבי נחמן מדבר עליהם כשרואה את הצדיק, זאת אומרת, בוידוי דברים. כן? וידוי דברים זה המקום הזה שהוא באמת מסוגל להתפלל, להחזיר את המלכות שלו לשורשה, והוא, כמו שאמרתי לכם ביום שלישי, וידוי זה בעצם אחת המילים הבודדות שיוצרות בדיוק את העניין של הוויה. זאת אומרת, לראות עד כמה הרצונות שלו מבדילים אותו, זאת אומרת, מפרידים אותו מן הבורא, ושהוא
עכשיו גם רואה שכשניתנה לו ההכרה הזו, יש לו על מה להודות. אוקיי? אז זה מתוודה לפני תלמיד חכם, זה מה שנקרא, שהוא מביא את זה, וזהו קורא לזה, שמתוודה וידוי דברים לפני תלמיד חכם, שעל ידי זה תלמיד חכם מדריך אותו בדרך ישר, זאת אומרת בקו אמצעי לפי שורש נשמתו. אוקיי? ואמרו חכמנו זיכרונם לברכה, זה תלמיד חכם ויום המיטה. זה בחינת וידוי דברים לפני תלמיד חכם. כי הרמז הזה מסנהדרין הוא שכל המומתים מתוודים. אוקיי? זאת אומרת, כל מה שאני מבין שהוא מוות בתוכי על רצון לקבל שנקרא רשעים או מתים, שהוא לעצמי, אותו אני, לא אני קורא מוות, וממנו אני מוכן לשחרר ולראות, להיות מסוגל לראות את אותו יסוד עבודה כחיים, שהוא מדריך אותי בתיקון נשמתי. זה פחות או יותר, הוא מדבר פה על בחינת משה, אבל אלה הם ששלושת הקווים האלה נקראים וידוי דברים, להתקרב אל, לראות את מוריך, להבין שזה נסתר ממך, וצדקה לעני. שזה הצורות שבעל הסולם מדבר על שלושת התנאים של העבודה.